להיות שאתם סובלים מחריקת בהידוק שיניים בלילה, והפתרון הוא הרבה יותר פשוט ממה שחשבתם. יש כמה סוגים של סד לילה. יש את הכי פשוט שאפשר לקנות בבית מרקחת ולעשות התאמה לא כל כך מדויקת, אבל מוצר די זול. סד רך שנעשה במרפאה על ידי רופאי שיניים הוא כן מתאים יותר, אבל לא תמיד מתאים לסדר של כולם. וסד קשיח מאקריל שכן הוא הכי עמיד לאורך הזמן ואפשר לעשות התאמה של הסדר בצורה הכי מדויקת. אם לא מתאימים את הסד בצורה נכונה למבנה הסגר שלכם, זה עלול לגרום לבעיות או לכאבים אפילו יותר חמורים ממה שהיה מהתחילה.